מתחילים עם סיכום אירועי השבוע ליד המיקרופון אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. השבועיים שחלפו מאז עצרת מחאת התפוצות בבוקרס נגד הממשלה, ב-10 באוגוסט, לא סיפקו עברות בנוגע לאירועים האלימים שהתרחשו באותו יום. התובעים הצבאיים קיבלו מאות תלונות שהוגשו על ידי אנשים שסבלו כתוצאה מהתערבות הז'נדרמים, בעוד שהמאמצים לזיהוי המעורבים בביצוע מעשי האלימות נמשכים. ביום חמישי, בפרקליטות הכללית, בוצע שימוע למפקד היחידה המיוחדת של הז'נדרמריה, אלוף משנה קטלין פרסקיב, האדם שפיקד על התערבותה בכוח של הז'נדרמריה בהפגנה. קודם לכך, שרת הפנים קרמן דן מסרה הודעה לעיתונות שהחלה בהתנצלות כלפי הנפגעים בעצרת, הן אזרחים הן ז'נדרמים צבאיים, והמשיכה בהצגת האירועים ותקציר על כזבים ושקרים לדברי השרה, אשר הופצו באינטרנט ובתקשורת. ביום שלישי, בשימוע שעבורו נקרא לפרלמנט, קרמן דן, אשר לטענתה לא היו לה סמכויות מבצעיות כשרה בזמן ההפגנה, ציינה כי הדוח שקיבלה מהגופים המוסמכים הכפופים לה ימסר לוועדת בית הנבחרים מיד עם סיום ההליך בפרלמנט. אופוזיציית הימין בבוקרסט, שסבורה כי על השרה להגיש את התפטרותה, מסרה שאינה מרוצה מסודיותו של המסמך, אך גם כי בשימוע שהראה לה בפרלמנט לא נכח משה ליר הבירה, כך שלא היה מי שייתן הסברים על הסיבות להחלטה להתערבות ברמה זו. לדעת האופוזיציה, קרמן דן מנסה לטייח את אחריות הז'נדרמריה עבור שימוש בגז ואלימות כלפי מפגינים שקטים. בתשובה, המפלגה הסוציאל דמוקרטית, הכוח העיקרי בקואליציית השלטון, מגנה ניסיונות לכאורה להסרה בכוח של הממשלה הלגיטימית. בתגובה ראשונה, שבועיים לאחר האירועים, ראשת הממשלה ויוריקה דנשילה האשימה את האופוזיציה בכך שניסתה לתפוס את השלטון באמצעים לא דמוקרטיים, זאת לאחר שהפסידה בבחירות. לטענתה נצפה כאן ניסיון למתקפה מכוונת נגד מוסדות מדינה מסוימים, כאשר המטרה הראשונה היא הז'נדרמריה, וביקשה משרי ומנהלי המוסדות הכפופים לה להימנע ממעגל הסכסוך הזה. בתגובה, מנהיג המפלגה העיקרית באופוזיציה, המפלגה הלאומית ליברלית, לודוביק אורבן, הטיח ביקורת בראשות הממשלה על כך שאינה לוקחת אחריות על השימוש בכוח מסעד הז'נדרמריה והשלכות פעולותיהם על המפגינים. אין שום מעגל סכסוך שניזון מהאופוזיציה באמצעות המפלגה הלאומית ליברלית או מהנשיא קלאוס יוהניס, אלא אחד בלבד של שקרים ושימוש לרעה שממשיכים לשקוע בה עם מנהיג המפלגה הסוציאל דמוקרטית ליביו דרגניה, ראשת הממשלה ויוריקה דנשילה, שרת הפנים קרמן דן וכל מי שנתן הוראה לדיכוי ההפגנות ופגיעה באנשים שהשתתפו בעצרת נגד הממשלה, מסר בהודעה לעיתונות לודוביק אורבן. האירועים מ-10 באוגוסט מהווים הזדמנות לערער על גורמי ההחלטות ברומניה, למצוא דרכים לשיפור גופים מיוחדים, החל בארגון, זכויות והכשרת כוח אדם, ועד לאמצעי הבקרה והאמצעים בהם נעשה שימוש, כך סבור האלוף הצרפתי ברטרן קבלייר, מומחה בתחום הבטחת והשבת הסדר הציבורי, המוכר באירופה וכמו כן מכיר היטב את מערכת הסדר הציבורי ברומניה. הוא שירת בז'נדרמריה הלאומית הצרפתית, ונפגש עם חברי הוועדה לביטחון, סדר ציבורי וביטחון לאומי של בית הנבחרים בבוקרסט, פגישה שמהווה חלק מהצעדים להבנת ההיבטים השונים של אירועי 10 באוגוסט. רבע ממחוזות רומניה נגועים במגפת קדחת החזירים האפריקאית, כאשר למעלה מ-700 מוקדי התפרצויות הנגיף זוהו על ידי הרשויות באזור דרום מזרח וצפון מערב. מדובר בעיקר בחזירים ממשקי הבית הכפריים. עד כה הומתו בסביבות 120 אלף חזירים. הפדרציה הארצית פרו-אגרו פנתה לממשלה בבקשה ליזום הליך לדיון במועצת הביטחון הלאומי העליונה, בנוגע למצב שנוצר עקב התפשטות נגיף קדחת החזירים, שפגע קשות בייצור הבשר ברומניה. הפדרציה סבורה כי במחוזות שנפגעו יש להכריז על מצב חירום, היות והחברות שהשקיעו במגזר גידול החזירים נמצאות על סף פשיטת רגל. הרשויות ממשיכות בנקיטת אמצעים למניעת התפשטות המחלה, לרבות ההחלטה לאפשר צייד חזירי בר ותנים בדלתת הדנובה הנושאים את הנגיף. אלופת רומניה בכדורגל צ'פרה קלוז' שבצפון מערב וסגנית האלופה מועדון כדורגל סטאו בוקרסט לשעבר סטאו בוקרסט הפסידו ביום חמישי במשחקי החוץ במפגש הראשון במסגרת הפלייאוף בליגה האירופית. צ'פרה קלוז' רשמה בחורה בפיצויים חלשים כאשר הפכה לקבוצה הרומנית הראשונה שהפסידה לקבוצה לוקסמבורגית דודלנג' בתוצאה 2-0. מועדון כדורגל סטאו בוקרסט הפסיד בתוצאה 3-1 במשחק נגד האוסטרים מרפיד וינה. משחקי הגומלין יערכו ב-30 באוגוסט. במידה ואף אחת משתי הקבוצות לא תעפיל, רומניה תישאר ללא נציגה בתחרויות היבשתיות.